אז מה קורה חברים חודקרים, כאן אתם בעוד שלו להרבה דברים, והיום זה החלק השני של ברול סטארס. וכמו שאמרתי בסרטון הראשון, אז שנגיע עם קר ל-10, לדירוג 10, ונגיע עם דנמייק, ננסה להשיג לו את הדבר האחרון שלי צריך בציוד. אז בואו נתחיל. נתחיל ככה עם קר, לשחק איתו. הלך עליהם. לא משנה מי אלא הלך עליהם, אני בטוח בזה. אוי לא, אין לי קליטה כמעט. טוב, סבבה, מה אכפת לי? אחרי זה, אחרי המשחק הזה נעבור למקום עם טיפה יותר קליטה. פאק, הורגים אותי פה. אמרו אותי. קודם כל לא ראיתי מה זה. לא, לא יודע אם הבינו אותי או לא. בוא נראה אותך. ישו, לא, שתי פתאום איזה כאילו הראש ברג אותי, זה בכלל היה שהם הפגיעו. בוא נראה אותך. בוא נראה אותך. מסתובב לי סיבובי. טוב, לא. גורם נזק. טוב חברים, אני רק אומר לכם מה הקווסטי. זה לגרום נזק, להביס 9 אויבים או בכדור בראלר או בסולו. ולגרום נזק בכיף, לא יודע, משהו בשוד. טוב, נראה לי שרים במשימה הזאת. להרוג אויבים ככה בקליל, בקל שלנו. יאללה. סתם. נמשיך לשחק, אני פשוט כמה סתם זרוק את זה, לא יודע, ויגע במישהו, אולי לא, מי יודע. אבל לא יודעים, אני גם מכוון, אני לא איזה סתם חרא שזרוק ככה וצפגזנו טבעי, הוא סתום. טוב, יאללה. הוא הרג אותי, האיט פית המרושע. אוי, נו פאק, נבדתי. לחזור אותי. טוב, אני עכשיו הולך למקום האחר. אני מפגיע. בבקשה דשי, תעזרי לי. יאה. אני רשם ברופה, אני מתחתי אותך. הרג אותי השמן הזה ולביא הרג אותי עוד הפעם אחרון הזה, יאללה. אי אפשר לשחק ככה. אני מניח שניצבתי, אז בואו עוד משחק. אוי, זה כזה מבאס שזה קורה לי. הלך עליהם. אולי אבו יצליח איכשהו להרוג אותי, אבל יאללה, אולי אני אצליח לגבור על הדריל והרוזה. רואים, רק הוא פה גבי. שני אלה האחרים, נאדה. מוות. מה? לא אמיתי, לא נכון. יש! טוב שלך. דמות הזאת. גם... גרום נזק, לא רק להרוג לו. אוי פאק, יופי. מה אתה עושה? הם כל כך מוגנים. יא, או מיי גאד. יא, בייבי. וואי, לא יאמן. פשוט התחלתי להסתובב ובום. כאילו, בצצת להסתובב ובמתתי. איזה ניצחון, מקום ראשון. עוד אוהב אחד, גרום נזק, ווואו. עוד הרבה. אגסיג 10 יהלומים. 10 דיימונד. אני לא יודע, נשחק עוד כמה משחקים.
יודעים מה, הסרטון הזה לא אכפת לי כמה זמן זה ייקח, אנחנו נשלים את המטרה שלנו רק עם קארל, סבבה? נגיע איתו ל-10. הבא בתור נעשה עם דנה מייק, תלוי אם אני אצליח, כן. הולך אחורה, אחורה, אחורה. ככה זה, כאילו, לזרוק אחורה ואופה, תפסי. יאללה, נו. בו. למה עכשיו זה לא הורג אותם? בבאס. יאה, בוי. משהו עולה, לא יודע, קורא לו. הרג אותו. לא יעזור, הוא יודע שאתה רוצה, סבבה. למה גם אני עשיתי את זה, לא יודע, אבל הוא קודם תרע מישהו. עוד משהו לפחות. יאללה, מרפת לי, מרפת לי, מרפת לי. יאה, בואו. אולי בעצם גם על הדרך נצטרך גם את דנה מייק. אולי. לא בטוח. או. או, וואו, כן. יש מצב. אולי, לא יודע. משנה אליי, אני לא בטוח. דו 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 דו. חברים, מי שמצא עכשיו לזהות איזה מנגינה זמזמתי, אז מקבל לייק. עוד אף. אני חושב שקרלו גרוע, הוא סתם סתום. לא, אוף, הוא בדיוק מסר לי, רציתי לעשות על הוולטי. איזה ברסה מבאס. נרסס כאן משהו אדום, דלק מכונות אולי שיתקלקל. אוי לא, אוי לא, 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 לא. יאה, ניטה. עכשיו חברים, קבלו, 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 ובום! ככה, כולם בבת אחת, אני אוהב את כולם בבת אחת. פוף, כמו בלון. נגמר המסיים, ככה. לא מנהל, וואי, יש עוד הרבה אויבים להרוג. טוב, רקע מעצבנים. כל הזמן. מקום אחד של שקט. אבל בחדר שלי, תאמינו לי, זה אין קליטה, זה אחר המקום. טוב, אנחנו בזוג מפגיעים לי, כי ואם לא, אני אשנא אותך. כנראה שהיום אני לא אשנא אותך. של הזוג. וואו, אשכרה הרגו אותי. נעשה וי, אנחנו מנצחים. וי, חבר'ה, תעשו וי, אנחנו מנצחים. אני כאן וננצח. אלה מבגיעים. הנה מי שהרג אותי. או ביי גאי. וואו. אשכרה שתי מנות שומר ולא תוכלו לעצור אותי, קרל קטן. אני קרל קטן נכנס. חברים, עוד קצת, באמת מה אמרנו, נעשה איתה. אני לא רוצה להשנין את זה של היעלומים. לא רוצה, שבא לה, מה אכפת לי. אנחנו טובים. איזה קרל, או לא, אנחנו מול אמבר. פאק. שוב את המגעים של סרט של משהו. יופי. תשמעו, לא נכון, ראיתם את זה? ראיתם שרקתי את הכל? לא נכון, זרקתי את זה, אבל בעל שאמביר הרגע אותי, אז כאילו זה עוד לא הספיק לחזור אליי, בגלל זה חזר למקום שבו מתתי, אבל בדיוק עמד שם הקולט, וזהו, מת. שיט, תפגיע. שיט. אני יודע שהוא זורק, טוב, די גרוע יחסית, אבל... עדיין מעצבן שאתה לא יכול לראות בו משהו כזה והוא יכול. זה מעצבן ברמות.
לא, אמרת סייל. אוי נו. בוא תפגיע. וואי, הם כאילו את הדמויות האלה, את האחר הדמויות האלה, שהם פשוט, פשוט לעשות משהו בראש להם. וואו! טוב, עשיתי מה שיכולתי. כאילו, מה ממש קודם אמרנו קודם, שאת האחר הדמויות האלה, שתמיד כאילו יש להם קטע, שאך, אני חכה פה, מה אכפת לי? וכאילו, אז הוא בא לבעוט בביתה, בביתה הכי מטומטמת בעולם, ואז איכשהו לא מפגיע, לראות שאכלנו לנצח אותו. יואו, לא מאמין. לא מאמין, אם הייתי רק מילימטר אחד יותר קרוב לשער, הייתי מנצח. כאילו, הייתי מפגיע גול ומנצח. הוא באמת אותך. עכשיו אתה עושה את זה. עושה טוב. יאללה, נו, אני לא יכולה. לא! וואי, לא. לא יכול להיות, לא יכול להיות שפעם אני עושה את זה וזה לא נכנס. למה זה קורה? 16! יאללה. ונתחיל... אוקיי. אולי יש לי... לא, אני מספיק. טוב, נעבור לזה. ונראה לי עוד רגע מסיימים פה, וואי. נראה לי סרטון ארוך, לא יודע. לא נראה לי שווה לעצור אותו עכשיו, חבר'ה. מקסימום תדלגו על חלקים שלא אכפת לכם, לא יודע. אני מעדיף שתצפו בסרטון עד הסוף, אבל זה מה שאתם רוצים. לא, נו ברוק תעזור לי, יא אמא! עכשיו הוא בא. חברים, אמא זה לא כללה, אז בגלל זה מותר לי לומר את זה, תודה. אוהו, איך אני הולך להסתחרר להם על הטבע. ככה שווים ימים סתיו מחביאה לנו את הקפה, חושבת שזה כל כך יפה. אני רוצה לרוץ לקלפי לשים בית ברבי. לא יודע, שוב זה מתנגד לי כל כך הרבה פעמים. אוי לא, אני מת. כזה מוזר, כאילו מתנגד, זה מתנגד לי בראש כל כך הרבה פעמים שזה השיר הכי מפגר בעולם, וזה כאילו הוא עדיין נכלל לשיר, לא יודע, משום מה, בשבילי. וואו! ואיפה הם תמיד? אוי, סיף איתם. טוב, יאללה, עליתי חיים, נקונן. טוב, שלי, אני ובוס. ובננה שעה כל מיני שירים מוזרים כדי שלא לכם משעמם בגלל שאני סתם מסריק בשקט. חברים, רק שתדעו, אני חופר ומדבר רק כדי שיהיה משהו שיהיה שווה לראות אותו בסרטון, לראות שמה זה שווה, אני סתם מדבר ושאר שירים מפגרים כמו בננה. כן. בקיצור, נשאר את זה רק כדי שזה לא יהיה סתם עוד איזה משחק שקט משעמם. לא, שונא אותך! טוב שהוא התחמקה מזה. טוב, אני הולך מהצד השני, אבי הזאת תהרוג אותי לגמרי. ויופי, היא שוב רוצה לאכול אותי. תפסיקי לרצות לאכול אותי. לא, אני צריך להיות זורק, אבל מה לעשות? התחלתי לעשות משהו קר! בבקשה כשהיא לא פה, בבקשה! לא! בואי נראה אותך! באמת... איכשהו היא תמיד דורקת אותי שנייה אחת לפני שאני מגיע לטבע. או בול באמצע כשאני צריך להגיע לטבע שלהם. תעזבי אותי! די כבר! אוקיי, די עם הרעש הרקע שם! לא! וואי, איזה ילד, זה הזר שלי, הסתום הזה. מה לעשות סתום זה גם לא כללה, כי אפשר גם לומר שהכיור סתום.
זה לא כללה, זה... טוב, אוקיי, וואי, רק שתדעו, כל מי שעושה רעשי רגע אלה אחים הקטנים, הקטינים המעצבנים שלי, מה לעשות שלא נדעתי ילד יחיד, שהיה יכול אולי, לא יודע, לחיות חיים נורמליים וסבבה כזה, בכיף שלו. נראה לי, הוא מתים. אומייגאד, עוד אחד. הלו הזה גומר אותם. כמה זמן המשחק הזה? אוף, בטח הרגתי אותם במשחק, הרגתי אותם. טוב, יאללה, עוד אחד, עוד שני משחקים שחייבים לנצח בהם. מקום ראשון, כאילו, למה ראשון? פשוט לנצח בהם, פשוט לנצח. פשוט לנצח, אוקיי. וואי, זה מעצבנים הם, רעשי רקע האלה. דימה, נקרא להם רעשי רקע. די כבר רעשי רקע! וואי, באמת. חברים, סליחה על כל הצעקות, פשוט... מה לעשות שלאח שלי אין מוח? לא אמרתי מתו, אתם יודעים מה ההמשך? אז זה לא נחשב כללה. אנחנו הולכים להרוג אותו. אוף, זה לא פגע בו. לפחות פה לשם, אז נפגע. למה אני שמתי את זה פה, משל הטבע? טוב, זה לא באמת, טוב, זה באמת, אז אתה מדפוק, אבל סבבה. הרגתי. פרנק. פרנקנשטיין. עובדה מעניינת, ידעתם שלא קוראים לו פרנקנשטיין, קוראים לו המפלצת של פרנקנשטיין, אז טכנית אין לו שם. אבל כן, אני עדיין אפשר לקרוא לו פרנק או משהו פרנקנשטיין. טוב, יאללה, עוד ניצחון אחד. וואי. טוב, בסדר, קדימה, קדימה, נו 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 נו, יאללה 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 יאללה. תופים משתעממים, זה לוקח לי המון מהזה, יאללה. כמה זמן? באמת? טוב, אני שוב אומר לך משהו. די כבר רעשי רקע! נו, תזוז לי כבר! יאמאס. הורקת אותי, אבל... אבל כשאיתי... די כבר! לא, אתה לא. אתה לא. חברים, אני כל כך מצטער שאני כזה צורח, למה? כי הם עולים לי על כל העצבים ואין לי כוח לצלם את הסרטון הזה 3 פעמים. אין רגע אחד של שקט, שום דבר, שום דבר למשפחה. פשוט תשארו מהחלק האחרון וזהו. שום מקום אי אפשר קצת לכבד, להיות בשקט, וואי נו, מוגים אותנו. ביי, ואינה כבר יום. אני רוצה לצאת לפה. קלט אותה. אני שונא את זה. אוקיי, באמת, יאללה. טוב, נשניתי את זה רק לבריחה. העיקר ש... הטבע הזה תחטוף. היא תחטוף. היא כל כך תחטוף. אבל פשוט ככה אני רואה, זה הכל. אוי, נו, יאללה, תעזרו לי פה. לא, אופי, תודה. גם אתם תשארו פה, שומרים, אני אלך להרוג אותה. בעצם, תעזרו לי שנייה.
למה תמיד איכשהו הזה שהוא נראה כמו קלעה בין סופיה לאדגר הורג אותי? הוא נראה כמו הילד שלה, באמת. זה לא מחשבה של פעם ראשונה בחיים שלי. וואי, לונה פארק. מעולה. ואוקיי. יאללה, עוד משחק אחד. עוד משחק אחד. וגמרנו פה להיום. אך. טו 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 טו. הנה, אמרתי. עוד דמות אחת, תבוא מכאן. לפחות. בוא נראה אותך. אוי לא לא לא, הוא ירוג אותי. אומייגאד. אוי נו באמת. טוב, עוד סוף יש שם, תוריד להם משהו. אני לא מאמין שכמעט אשכרה כל חצי מכל הרגעים האחרונים של הסרטון הם היו עם רעשי רקע, לא יאמן. פשוט הקטעים האלה, מה שהם עושים לי. הרעש רקע אלה. נסה לרוז לעשות להם רמזים והם לא קולטים אלה. באמת. תכתבו אם גם לכם על את הקטע מעצמנה זה עם רעשי רקע, אבל רעשי רקע שכאילו לא מכוניות או משהו, רעשי רקע. עזבתי. תרגיע אותו. הלך להם על הטבע. כוסיפית. וזהו חברים, רגע בוא נראה. והנה הרגע המטורף הזה קורה סוף סוף. וואו. הגענו לדירוג 10 עם קר, אז בוא נאמר שעד כאן היום לסרטון, ונתראה בסרטון הבא. והפעם אנחנו נצטרך להשיג את דנה מייק, להשיג לו את את הדבר הזה האחרון בציוד. אז כן, זהו. יאללה ביי חבר'ה.